אוקיי, שלום לכולם, מוטי כאן בסרטון חדש, ואם אתם רואים את הסרטון הזה, כנראה שאו שאתם סתם, שאתם ראיתם את הסרטון הזה, או שאתם חברים שלי בסטים, או שאתם רוצים להיכנס לקבוצה שלי של שחקנים ישראלים שמשחקים בפיידיי. אז הסרטון של היום הולך להיות סרטון של מה שנקרא ה-introduction של הקבוצה, טיפה מחולק לשלוש חלקים, טיפה מסביר עליי, על הקבוצה, ואז אחרי זה חלק אחד שאני מנסה להסביר אליכם איך אתם להשיג מטרה אחת של המשחק, של הקבוצה, ועוד מטרה שנייה של הקבוצה, זה יהיה החלק השלישי. אז בואו, אני אראה לכם מהר את לא, לא אשאר כך. אז לפני 5 שנים, אני אוהב לקרוא, היה יום העצמאות, כמו היום, יום העצמאות שמח, אני מקווה מאוד שאני אצליח להשיג את זה היום, כבר 4 אבל אני מפחד. בכל מקרה, אז היה יום העצמאות, ואני אוהב לקרוא לפעם מה שהיה ככה, בגלל שנה המעוברת או משהו כזה, לא היה היום, לא היה בשנה הזאת, היה מה שאומר 2 שופשים. ביום רביעי היה, לפני 5 שנים, היה יום שנשארים ב-12 כמו ביום שישי, ויום שנשארים בבית כמו ביום שבת. ואז שוב זה היה ככה, ואני חזרתי, ואני הלכתי לשחק בפיידיי. לפני 5 שנים, בואו עכשיו נעבור, 5 שנים שלי בשטים, ואחרי מעל 3,000 שעות במשחק, ואני לא צוחק 5,000 שעות שאני מחוץ למשחק, שישבתי ולמדתי, אחרי כל כך הרבה זמן, סוף סוף השגתי 2 דברים מאוד חשובים. השגתי את ה-DSOD מאסק, שהרבה מאוד אנשים מחשיבים את זה בתור סוף המשחק. אני בכלל לא מסכים עם זה, זה בכלל לא סוף המשחק, אבל זה זמן לסיפור אחר. אבל מה שאנחנו, וזה אנחנו לא נתחיל עם זה, אבל מה שאנחנו כן נתחיל, שאני כן סיימתי, זה את הסיפור, שזה מה שאנחנו כן הולכים להתחיל. אני מרגיש שאני די מוסמך בשביל להתחיל לעשות את הסרטון הזה. אני לא יודע למה אני כל כך מאוחר התחלתי עם זה, במיוחד בהתחשב שאני התחלתי את המשחק הזה בגלל מלא זמן רציתי לקנות את זה, בגלל סרטון של כמה ישראלים שמשחקים ביחד, ומאי פעם זה החלום שלי שיהיה את זה, לשחק עם ישראלים. אז בואו נלך לקבוצה, דווקא היה לי את ה... לא, משם. אז כפי שאתם רואים, זה מה מטרת הקבוצה ומה לא הולך להיות. עכשיו זה היה החלק הראשון של האינטרודקשן. עוד מעט אני הולך לסגור את זה, אנחנו הולכים לעבור, יש שם החלק הזה ולהתחיל אחד חדש, כי אני מאוד מפחד ומאוד זה. אז בואו נקרא את מה שכתוב בו. אז הקבוצה הזאת, המטרה שלה היא למצוא כל שחקן, אני כרגע לא מסתכל, לא יודע, אז אני זוכר את זה בעל פה, לקחת כל שחקן ישראלי שיש, לא משנה כמה הוא גרוע או כמה שהוא טוב, כפי שהשם שלי אומר, כמעט אף אחד לא משחק בזה, משחק מישראל, ולהצליח לגרום להם, להצליח שהם יוכלו לשחק ברמה אוברקיל במשחק, שזה הולך להיות החלק הבא שאני אנסה להביא לכם את הדרך שהכי טובה שאני מאמין בשביל להשיג את זה, ושהם ירגישו מספיק בטוחים בעצמם בשביל לדבר בסטים וויס צ'אט בקול, שזה יהיה החלק השלישי שבו אני אראה לכם ולהראות לכם איך אתם עושים את זה, כי לפי מה שאני שמתי לב זה הרבה הבעיה שאין מיקרופון, גם לי אין מיקרופון, אבל אנחנו נגיע לחלק הזה. למה אנחנו הולכים לדבר בסטים וויס צ'אט ולא בדיסקורד? זה כי קשה לי מאוד, אני כבר חצי שנה ממש עובד על הקבוצה הזאת, הצגתי איזה 100 ישראלים או משהו כזה, זה קשה מאוד להכניס אותם לקבוצה, אז בנוסף להכניס אותם לדיסקורד יהיה מאוד קשה, ולכן אנחנו נשתמש בסטים וויס צ'אט, שזה מצוין, זה בסדר גמור ואין צורך. וזהו, אז אני עכשיו הולך לעצור את זה,
או שזה לא היה הרבה זמן, ואנחנו הולכים לעבור לחלק הבא, שהולך להראות לכם, להביא לכם משהו שיאפשר לכם להשיג את המטרה הראשונה של הקבוצה, זה לעשות overkill loud. יאללה, בואו נתחיל, תתנו לי טיפה זמן לכם, זה שנייה לי, זה הרבה זמן. בכל מקרה, אוקיי, אז אנחנו פה ואנחנו הולכים להמשיך. אז בעיה ראשונה, מה שאני ראיתי עם הרבה אנשים שהם משחקים לפיידיי ונורא נורא נורא קשה להם, וזה למה הם בדרך כלל עוזבים. גם לי זה היה ככה. רציתי שאני להסביר לכם את כל התהליך שהיה לי, אבל מה לעשות, אנחנו הרבה זמן, אני מפחד שלא לסיים את זה, וכל זה. אז אני בעצם, כשאני התחלתי, אני לא ידעתי איך לשחק בכלל, לא ידעתי על הרבה מאוד דברים מאוד חשובים, ולכן אני נכשלתי. אני הולך עכשיו להביא לכם מה שאני נקרא בילד, שזה לואוד אאוט, בילד שאתם תוכלו לעשות באוברקיל, כי אני מאמין שכל אחד משוגע לעשות אוברקיל, וכל אחד מסוגל לעשות אוברקיל, אם יש לו את שכל אחד משוגע לעשות אוברקיל, כשיש לו את הבילד הנכון. כמו שאתה יכול לעשות את זה בלי הבילד הנכון, אבל אין קשר. אני בן אדם של סטטיסטיקה ושל מספרים, כששכחתי להגיד, לי יש בתקשורת, ואני מקווה שאתם כן תבינו את זה ולא תעזבו אותי, כמו שהיה לי הרבה שרים עזבו אותי בגלל טעות קלה שעשיתי בגלל שהיה לי בתקשורת. אז יאללה, בואו נתחיל לאט. עוד טיפה חלק התחלה של זה ושימוש של האינטרודקשנס. החלק הזה אני לא כזה בטוח, הרבה זמן אני עבדתי על הטכניקה, ולא עבדתי על מה אני הולך לומר וכל זה. אז שוב פעם, יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל, בואו פשוט נתחיל. אז אני הלכתי למשתמש אחר שפתחתי מיד בשביל להתחיל ולהסביר לכם מה אנחנו עושים. אז יאללה, איפה העכבר שלי בבקשה? פליז, תודה. אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות זה דבר כזה. נתחיל להביא לכם את הבילד. קודם כל, בשביל להתחיל, אתם רוצים להיות לפחות רמה 50 בשביל שיהיה לכם כל הדברים האלה. אז בואו נתחיל קודם כל מהקרייר. הקרייר זה שרביין, זה מה שנקרא הסטורי מוד של המשחק. אני אשאיר לקרוא לזה סטורי מוד, וזה בעצם ילמד אתכם על דברים וכל זה, ועם זה אנחנו הולכים להתחיל. לפני שאנחנו חושבים זה מה שאתם תצטרכו לעשות לבד, ואז אחרי זה אתם תוכלו להיות איתי. ואנחנו עכשיו הולכים, אם אתם כבר לרמה 10, אם אתם או שאתם משחקרים חדשים, אני ממש ממליץ לכם להתחיל את ה-Loud Tutorial, לסיים אותו, או אם אתם כבר רמה 10 שזה רוב השיקויים, כי אלה שעשו את המשחק, זה משהו מאוד עבודה גרועה בלהביא את זה, שיראו, תעשו או את זה או את זה, תעשו claim the rewards and do the next silent, איפה שאני לחשתי ושמה. אני מה שנקרא הולך לעשות מה שנקרא משחקים להחזיק לכם את היד, ולהשביע לכם בדיוק, שחקן שעכשיו אני עובד איתו, אז עשה מלא טובות, והוא כאילו הגיע לרמה שאני מחשיב, רמה מתוך המשחק, שזה מחשיב שאתה זהו, כאילו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו שאתם הגעתם לזה, אתם הולכים לצאת מזה, וללכת אל האינדורי שלכם. אחרי שאנחנו נסיים את החלק הזה, אני די בטוח, אתם יכולים להתחיל. אוקיי. אז קודם כל, משהו חשוב מאוד, הפרופיל הראשון שלכם, אני שנים נשארתי, בגלל משהו שם, ואני אדבר על זה פעם אחרת, אני נשארתי עם רק מה שנקרא פרופיל אחד,
שזה טעות מאוד גדולה כי זה מאוד חשוב. אז את הפרופיל הראשון שלכם, אתם רוצים להשאיר אותו ככה ולא לגעת בו. זה מה שאתם תקראו לו, מה שאני לפחות קורא לו, כשחקן שאני מאוד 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 אוהב, משתמש בזה. אתם הולכים עכשיו, אני צריך לקרוא, ללחוץ פה, ולכתוב טמפ. פה פשוט לומר, פשוט מה לעשות. זה הולך להיות, מה שאתם רוצים אתם יכולים לעשות פה, לשנות את זה בעצם, שאתם תוכלו להתחיל, לשנות דברים במה שאתם רוצים בלי לפגוע בשאר הדברים. שאני התחלתי במשחק, אני השתמשתי בפרופיל השני ולא היה ככה והיה מאוד מזעזע. אני מאוד אוהב לשבת אני מאוד אוהב לשבת ולהתעסק באינבנטורי שלי. אני שעות על גבי שעות יכול לשבת ולשבת, יש איזה 500 שעות שאני פשוט יושב ואני מתקן את האינבנטורי, כי אני מאוד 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 אוהב את הדבר הזה. עכשיו קראתי לזה טמפ. עכשיו אתם רוצים לקחת את העכבר וללכת לשקיל שלכם. אני לא יודעת מה שקילס היו קיימים, ולכן לא היה לי שמץ של מושג מה עושים. אנחנו הולכים עכשיו לסקילס, ובסט אחד אנחנו משנים את זה לטמפ. אתם רוצים שהשקיל סט והפרופיל יהיו אותו הדבר, יהיו אחד לאחד. לי לא היה ככה, וישבתי והרבה זמן סידרתי בוואי לעשיות. אז אני לא רוצה שלכם יקרה אותו הדבר, ולכן אנחנו לא הולכים, אני הולך להראות לכם מה כן לעשות. ממש להחזיק לכם את היד. אתם אומרים טוב, כן. עכשיו אנחנו נמצא עם זה, ניקח מעכבר ונעבור לפרופיל השני שלנו. אנחנו הולכים עכשיו שוב פעם ללחוץ על זה, ולמחוק את כל זה, ולכתוב loud. זה הולך להיות הפרופיל שלכם לשודים של מה שנקרא loud. עכשיו בואו נלך אל השקילס. אתם תראו שהוא כן משנה לכם את הטמפ, וזה למה מאוד חשוב ללכת לפה, לעשות שביל שקיל סט, ויש לכם פה. זה למה אתם צריכים להיות רמה 50. מאוד חשוב להיות רמה 50 בשביל שיהיה לכם 3 כאלה. אתם לוקחים 1, ושיהיה שט 2 יהיה לסט הזה, ושוב פעם אתם קוראים לזה loud. ואז שוב פעם אתם לוקחים את העכבר, עוברים אל האחד האחר, ופה אתם כותבים סטלט. זה הולך להיות הפרופיל שלכם לעשות סטלט. עכשיו שוב פעם אתם לוקחים את העכבר, הולכים לכאן, סוויץ' קילשט, לוקט, אנלוק, כאן, לצאת מזה, ולכתוב סטלט. אוקיי, עכשיו אתם לוקחים את העכבר, יוצאים, והולכים ללאוד. עכשיו אני יכול לעצור פה, כי עכשיו שאנחנו עוברים לשאר הדברים, יהיה מאוד קשה להסביר וכל זה. אני רוצה להיות בטוח שהכל בסדר והכל זה, אז אתם רוצים להיות בטוחים שיש לכם הגעתם למצב הזה. אני מקווה שאני לא צריך להגיד לכם, יגיד לכם בדיוק מה המצב הזה. עכשיו אחרי שאתם הגעתם למצב הזה, אתם הולכים לצלב השני, שזה יתחיל לעשות את ה-loud build שלכם. שוב פעם, נלך לך טיפה הפסקה, וזה כי אני רוצה שזה יהיה מאוד טוב, כי זה יהיה להיות שרטון ששנים ישפיע עליי. אז בואו נקווה שיהיה טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים להתחיל עם מה שנקרא פרדק. פרדק זה חלק מאוד מאוד גדול במשחק, וזה חלק שהרבה מאוד מתקשים איתו. אנחנו הולכים להתחיל. אתם בלאוביט שלכם, אתם הולכים לפה. קרוז שיפט זה מה שאתה מתחיל איתו, אבל קרוז שיפט הוא פרק מאוד מאוד טוב, אבל לשחקן חדש חד משמעית אתם לא רוצים לקחת אותו. מה שכן רוצים לקחת זה מס.
אני אישית בעצמי גם כן משתמש במאסל בעצמי, אז משום, אז אתם יכולים להבין שבגלל שאני משתמש בזה, זה מאוד מאוד טוב. עכשיו שוב, אתם הולכים את העכבר, אתם הולכים למשל עושים אקוויפ, ואז לוחצים על האחד הראשון, ועושים כן. עכשיו עשיתם את המאסל. אתם משאירים את זה ככה כרגע, ועכשיו, אחרי שסיימתם את זה, אתם יוצאים מפה, והולכים אל הסטלט ביד שלכם. עכשיו, פה, אתם שוב פעם הולכים לקוד שיפט, ויורדים למטה, ובוחרים אקר. ושוב פעם, לוקחים את הראשון, ושמים. זהו. ברגע שהצלחתם לסיים את זה, בערך סיימתם את החלק הקטן שכזה של הפרק, זה יהיה הפרק שלכם לסטלט. אתם לא צריכים להשאיר עוד כרטיסים בזה. אתם רוצים עכשיו לחזור לפה, ללכת למאסל, וככל שאתם עולים ברמות שלכם, אתם תקבלו יותר פרק פוינטס. ואתם רוצים להמשיך לשים את הפרק פוינטס שלכם במאסל פרק. להמשיך עד שאתם משיגים למעלה. ברמה 80 אתה משיג, המאסל נהיה מלא, הפרק מאסל נהיה מלא, ואתם יכולים ללכת ולעשות כבר, והמשחק ייתן לכם לעשות את היותר קשה, כי המשחק מאמין שאתם כדאי לכם לעשות את הרמות היותר קשות ברגע שאתם מקבלים פול פרדק. שוב אתם רוצים פשוט לעלות כמה שיותר שאתם יכולים, וברגע שאתם סיימתם לעלות את זה עד הסוף, זה ייקח לכם הרבה זמן, אנחנו נדבר. קודם כל, כשאתם מגיעים experience משחק הזה עולה ממש בהתחלה. אז כשאתם בעצם מגיעים לרמה 80, זה לא 4 חמישיות, זה רק חצי. לוקח להגיע מ-0 ל-80, אותו כמות זמן שלוקח להגיע מ-80 ל-100. וזה למה מאוד מאוד חשוב שאתם שתיקחו את הפרק הנכון, כי אם אתם לא לוקחים את הפרק הנכון, אתם לא תוכלו אחר כך להוריד וכל זה, והיה לי מלא שחקנים שבחרו בחירות לא טובות, והם בעצם לא יכלו. זה הגיע למצב כל כך גרוע, שהיה לי איזה 5 אנשים שליטרלי, בגלל הטעות שהם עשו, הם הגיעו לאיזה רמה 80 ומשהו, הם עשו ריסט לגמרי לכל המשחק שלהם, בגלל שהם פשוט לא עשו את הבחירה הנכונה, והיה מאוד קשה ברמה הזאת, כי הם לא עשו את הבחירה הנכונה. אני בעצמי היה לי ככה. אני מאוד מאוד לא רוצה שזה יקרה לכם, ולכן זה מאוד חשוב שאתם תעשו את זה, בבקשה, אני משתמש בזה גם, תשמחו עליי, תעשו את זה, שוב פעם שיימנו את החלק הקטן הזה, זה יהיה מאוד ארוך, אבל מה לעשות, זה יותר פחות בשביל למצוא עוד שחקנים ביוטיוב, כי אני לא מאמין שיהיה הרבה, זה פשוט אלה שנכנסים, שיהיה לי משהו להראות להם ולהסביר. אז עכשיו אחרי ששיימנו את זה, אנחנו הולכים לחלק שאני יותר מפחד, שזה סקילס. הכנתי לכם כבר משהו מה להשתמש, אני פשוט לא ישבתי וחשבתי איך אני אומר את זה. כמובן שכל מה שאמרתי פה לא חשבתי על איך אני אומר את זה, פשוט אני עשיתי את זה. אין לי תסריט, אין לי כלום, כי אני מאמין שיותר טוב ככה מאשר עם תסריט. כי אני מפחד של בעיות וכל זה, לא חשוב. אוקיי, אז עכשיו הגיע הזמן לעשות סקילס ללאוד בילד, אני שוב פעם הולך לעשות הפסקה קטנה, אתם לא תראו כלום, ואנחנו הולכים, אפשר להתחיל בסקילס. צריך להגיע לאינפיני, בכל מקרה. אוקיי, עכשיו יש דבר קטן, אני מאוד מאוד גרוע בסטלט, ולכן רוב הסיכויים שלא יהיה סטל בילדים שונים למט עכשיו. במשחק יש משהו שנקרא אינפיני, והאינפיני הראשון מאוד חשוב, כי זה נותן לך להגיע לסקילים היותר גבוהים יותר בקלות, ולכן לצערי הרב צריך להיות שתל
בילדים. צריך שיהיה בילד אחד לאלה שיש להם אינפימי ולאלה שאין להם אינפימי. אנחנו הולכים עכשיו להתחיל לעשות את הבילד של האינפימי, של הבלי אינפימי. תיקחו את הסקילים שאני לוקח לפי הסדר שאני לוקח, כי זה הסדר הכי טוב שיהיה אם אתם עדיין לא ברמה הכי גבוהה. אם אתם מגיעים ל-100, בשנייה שאתם יכולים תשו אינפימי, שאנחנו נראה לכם את זה עוד מעט, וזהו. עכשיו, שוב פעם, אמרנו את זה, שניוצר ותחשוב טיפה ונתחיל. אוקיי, עכשיו בואו נתחיל. סקילים זה לאלה שאין להם אינפימי. אני מאוד מקווה שאני אעשה את זה בסדר, כי אני לא כל כך זוכר את הסדר. אבל בבקשה שוב פעם, תשמחו עליי, אני אעשה את זה הרבה זמן, פשוט לא מספיק. עכשיו אתם, שוב תיקחו כמו שאני לוקח. תיקחו לגוסט, ושוב פעם, דאק אנד קאבר, ואז פארקור, ואז סקנד ווינד, וסקנד ווינד אייס. אני הולך טיפה להסביר. זה וזה מהירות, וזה סקיל מאוד מאוד חשוב. מה שאני משתמש הוא, יש בזה המון הקרבה, בשביל שהסקיל הזה תמיד יהיה מופעל. מאוד הרבה. עכשיו אתם רוצים להחשים סקיל אחד ב-Adult Expert, זה יעשה לכם לתקן דרילים יותר מהר. עכשיו אתם רוצים להגיע למה שקרה ממש המיץ ופוטטוס של זה שלנו, שממש בזכות זה למה כל שחקן מסוגל לעשות אוברקיל. ככה אנחנו מתחילים עם זה. כל זה נותן לכם פאקס. מה זה נקרא? First Aid Kits, או כמו שאמרתי מקודם, פאקס. זה מושג מאוד חשוב במשחק. אתם הולכים עכשיו לאינבנטורי, ובוחרים First Aid Kits. יש לכם 14 כאלה, בזכות הסקילים שלקחנו. מסל פרקדק, שאתם מסיימים אותו, נותן לכם פי 2 חיים משחקן רגיל. כל פעם שאתם ממש מתקרבים למות, אתם לוקחים First Aid Kit. כשאתם עושים את המתמטיקה, אני לא אראה לכם כי זה מאוד מסובך והרבה דברים, אבל בקיצור, בזכות ה-First Aid Kits, שוב פעם, אף אחד לא יגיד לכם First Aid Kit, פאקס, תזכרו את זה, זה מאוד חשוב. כשאתם מתקרבים לרמת חיים של 0, פשוט תקחו את זה. בלי לחשוב. יש לכם מספיק כאלה. מסל נותן לכם בסוף מלא חיים. ואני אישית אוהב לתת לחיים האלה לעלות ולא להשתמש בפאקס. אני מאוד לא אוהב להשתמש בזה, אבל זה פעם אחרת. אבל אתם, אל תהיו כמוני, אל תעשו את אותה טעות, ואתם רואים שהחיים שלכם ממש יורדים, קחו את זה. עוד דבר אחד אחרון, אם אתם רואים שאתם ממש מתקרבים למוות, אתם יכולים לשים את זה על הרצפה, ואם אתם ב5 דקות, 5 שניות, 5 מטר 100 First Aid Kit, דרך כלל שמים את זה עם G, אם אתם תמותו, ה-First Aid Kit תחיה אתכם. זה מאוד טוב להשתמש בזה, כי נגיד, אתה לא בטוח כמה יריות נשארו לך, אתה שם את זה על הרצפה, ואז אתה מקבל אותם, וככה אתה לא מבזבז את הטיפה חיים שהיית מקבל, כי ה-First Aid Kit נותנים לך 100% חיים, לא משנה מתי. ואם אתה נגיד ב-60 חיים, או ב-20 חיים, אם אתה ב-20 חיים אתה מקבל הרבה יותר. לכן, אם אתם מתקרבים למות, שעמדים את זה על הרצפה, או לוקחים, או פשוט נותנים לשוטרים לראות לכם, וזה לוקח. תיזהרו, יש איזה דיליי של 20 שניות, בין כל פעם מחדש. עכשיו, שוב פעם, נלך לעצור, ואנחנו נעבור לחלק הבא. עכשיו, אחרי שאתם סיימתם את זה, בואו נעבור לדבר הבא.
ג'וקר אייס. זה מאוד מאוד חשוב. ג'וקרס זה בין הדברים הכי חזקים וחשובים שיש לכם במשחק. אם אתם לא לוקחים את זה, את כל הסקילים, את כל הספציפית הסקילים האלה, אתם בצורה אקטיבית פוגעים בצוות שלכם, וזה מאוד אנוכי. היה להגיד מאוד גדול אם מישהו לא ישראלי לגבי זה, זה מאוד אנוכי אם אין לכם את זה. זה מאוד חשוב שיש לכם את זה. עכשיו, אחרי שאתם השגתם את הג'וקר הראשון שלכם, אתם עכשיו יוצאים, הולכים לנשקים שלכם, למלבקון שלכם, ואתם רוצים לבחור, אם אני אמצא את זה, את השוק בטון. בטון, לא יודע איך קוראים לזה, אני אישית לא משתמש בזה, כי יש משהו יותר טוב. אבל שיחה חדש זה טוב. מה שאתם רוצים, אתם רוצים לקחת עם זה, לרוץ לכל שוטר, ולהרביץ לו עם זה. ואז אחרי אתם אומרים לו, עם הכפתור F להיכנע, הוא נכנע, כל פעם אחת, אחרי שאתם נתתם לו מכה, הוא נכנס לסטן. ממש תספימו F, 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 תספימו F, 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 F. ואז פעם אחת הוא מרים את הידיים, מוריד את הנשק, ונכנע. ברגע שהוא נכנע, והוא על הרצפה, אתם הייתם מתקופת ואתם הייתם לא רואים אותי, שהוא על הרצפה, והוא זה אתם מתקרבים אליו, ולוחצים F ארוך, והוא עכשיו מה שנקרא ג'וקר. ואתם, והוא שוטר שנלחם לצדכם. בואו נמשיך. עכשיו בסקילים, אחרי שסקתם את כל זה, אתם עושים Confident Ace, שזה שלכם לקבל עוד ג'וקר. אוסטרצ'קר. אוסטרצ'קר יאפשר לך להעלות את החיים ב-4.5% בו זמנית. יש לכם כל כך הרבה חיים, שאתם מלא חיים, אתם תקבלו בחזרה. זה סקיל מאוד מאוד חשוב. אוסטרצ'קר, החלק הזה בצורה מדהימה. כל החלקים של בהתחלה זה החלק הכי חשוב, כי זה מה שממש ייתן לכם ממש לשרוד בצורה טובה. אז זה נותן לכם עוד חיים. אני נותן לכם לקבל חיים. במיוחד עם הג'וקר, וככה ג'וקר אייס תמיד ייתן לכם עוד 69%, עוד 69 חיים. תמיד. או שג'קר ייתן לך 4.5% של החיים הנוכחיים שיש לך. נגיד אם יש לי 230, אז אני מקבל כמות מסוימת, ואם יש לי ג'וקר, אני ב-299 ברגיל, אני מקבל את אותו כמות, יותר חיים מאוסטרצ'קר, אבל פחות חיים, אבל את אותו החיים מפרזקרן. עכשיו, בדרך כלל לא לוקחים את זה, אבל אני מאוד ממליץ בחום לקחת את זה. ג'וקר אייס. ג'וקר אייס יאפשר לשוטר שלכם פשוט הרבה יותר דמג'. וזה מביא אותי לדבר הבא. השוטרים הרגילים שאתם תדעו כבר מי הם, אני לא יכול להסביר לכם, עושים כמות דמג' מסוימת. אפשר לקחת אותם. בהתחלה, יש מלא שוטרים, יש שומרים, שאנחנו קוראים להם, שיש להם, הם עושים הרבה יותר נזק מאשר מה ששוטרים אחרים עושים. אז אותם, חשוב מאוד מאוד לקחת אותם ספציפית, מכיוון שכאשר שזה 40%, אם השוטר עושה יותר נזק, ככה זה עושה יותר. זה אם יש לכם שומר, תיזהרו מאוד כשלו רק 40 חיים, תגידו אליו, תרביצו לו, תגידו להיכנע, והוא יעשה עבודה מדהימה, הרבה יותר טובה, מאשר שוטרים רגילים, וזה מאוד מאוד חשוב. אם אתם ב-leveling process,
אם אתם עדיין עולים ברמות, ואין לכם ג'וקר אייס, תנו לי לקחת את זה, למה לי תמיד, לא משנה מה, יהיה ג'וקר אייס. אז אם לכם אין ג'וקר אייס, אל תיקחו, תתנו לי לקחת. ואז שהשוטרים הרגילים, שהם עושים פחות דמג', אתם לא יכולים לקחת. אם ישמור, אנחנו הרבה זמן, ואני אשתך הרבה מאוד זה, אבל מה לעשות? במשחק מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד מסובך, ולפחות אתם פה בשביל להסביר לכם, יהיה לכם סיוט, אתם לא תרצו לעשות את זה עם ככה. שוב פעם, מה לעשות שזה ככה, ואז טיפה רק קשה לכם, אבל זה מה שזה, אין מה לעשות, אני מנסה כמה שאני יכול, אם אתם רוצים בסוף, אני פשוט אתן לכם את הבילד המלא וזהו. אבל כי רוב השיקויים אתם עולים ברמות, אני לא מסוגל לעשות דבר כזה. אז יאללה, בואו נמשיך, אם נשמור, אני כבר מדבר המון, אני מפחד. כואב לי כבר מלעמוד כל כך הרבה זמן. עכשיו שוב פעם, זה ברמה 50, יש לכם את מה שאני מחשיב ל-core build, שיש, זה משהו, זה כנראה שאתם רמה 50, שוב פעם, ככה אתם כנראה תתחילו, זה יהיה בין הדברים הכי טובים, רוב הדברים זה פה, מכיוון ששוב פעם אתם תגיעו לרמה 50 מאוד מהר, לעומת שאר הרמות, זה הביט שיש לכם, ופה כבר אתם כמעט יש לכם הכל, כל שאר הדברים זה טיפה יותר בשביל לעזור לכם וכל זה, ובניגוד לשאר הדברים, שלא הייתי צריך להסתכל בתסריט, יש לי מקום שאני הכנתי כבר, מה אני צריך להשתמש, מכל אני לא הייתי צריך לעשות את זה, כי אני יודע את זה כבר בעל פה, כי אני חושב את זה כל כך הרבה פעמים, את הדברים הבאים אני לא יודע, אני אשכרה צריך ללכת ולהסתכל על הקופסה, לא על התסריט שיש לי, יש אתר מסוים שמאפשר לכם שיש לכם סקים, אתם יכולים לבחור, ואני פשוט צריך להסתכל. אז פשוט רק שתראו שאם אתם הגעתם לזה, כל הכבוד, ולא אמור להיות לכם קשה ברגע שאתם מגיעים, בכלל אמור להיות לכם קשה, אבל פה ממש כמעט השלמתם את הכל. אז אוקיי, הסתכלתי בשעות שקרות שיש לי. יאללה, בואו נמשיך. עכשיו הולכים לטכנישן. שוב פעם, Jack of all trades, בין הדברים הכי קלים, הכי טוב, השמיים הטובים שיש במשחק. שלכם לקחת שתי דיפלויבלס. הדיפלויבל הראשון שלכם צריך להיות פרסט אייד קיט, והשני תלוי בסיטואציה. בדרך כלל תבחרו מה שאתם רוצים, אבל יש שלבים מסוימים שאתם תשתחררו את זה, ואני אגיד לכם מה לקחת. עכשיו, זה יאפשר דריל סקילס. אם אין לכם את דריל שוג'ן אייס, תתנו לי להשים את זה, כי שוב פעם, לי תמיד יהיה את הסקיל שוג'ן אייס, תמיד יהיה לי את זה, לא משנה מה. לכן תתנו לי לשים את זה, אבל אם לכם אין את זה, אז תתנו לי לשים את זה. אבל הסיבה שכן צריך להיות לכם להראות שלי יש את זה, זה כי הרבה מאוד פעמים שוכחים וזה הרבה מאוד מהזמן, ייקח לי, אם אני נגיד בצד השני של המפה או משהו אחד, עדיף שאתם תשימו את הדריל, ולכן חשוב מאוד שיהיה לכם את זה. more firepower נותן לך טריפ מיינס. טריפ מיינס זה מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד חשוב, וזה בדרך כלל הדבר השני שאני אציע לכם להשתמש, וזה מאוד חשוב כי זה פותח המון דלתות, ושוב פעם לי תמיד יהיה את זה, אבל הרבה מאוד מהשודים, המשחק מאוד מאוד קשה לבד, בלי עזרה ובלי כל זה, וחלק מהדברים זה כי אין לך מספיק טריפ מיינס ודברים כאלה, ולכן מאוד מאוד חשוב שגם לכם יהיה את זה, ממש זה עושה פלאים, באמת לא יאומן כמה זה עושה.
עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שבו לצערנו הרב רוב הנקודות, זה והחלק הבא, רוב הנקודות אנחנו מפסידים אותם בגלל שאין לנו אייס, אין לנו את זה, כמו שאין לנו את האינפיניט. קוויק פיקס אייס יאפשר לך להשיג 10% פחות דמג', 10% פחות דמג'. זה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד טוב ומאוד מאוד קל. ומאוד חשוב שכן יהיה לכם את זה, אבל שוב פעם, קחו את זה לפי הסדר. אני ישבתי וחשבתי טוב טוב מה הכי טוב שיהיה לכם. עכשיו, אם היה לכם אינפימי אחד, הייתם פשוט יכולים לקחת באינספייר. מכיוון שאין לנו, אנחנו לצערנו חייבים לקחת פיינקילרס בשביל שנוכל להשלים את זה. פיינקילרס זה לא כזה טוב לרמות הנמוכות, ולכן אנחנו לא נעשה אחרי זה ברגע שאנחנו נעשה אינפיני. אינספייר אייס, בין הסקילים הכי טובים שיש במשחק. מישהו מת, אם הוא ב9% רחוק מכם, אם הוא ב9 מטר רחוק מכם, אתם פשוט אומרים לו, אתם יודעים תמיד שלהם get a fuck up, אתם עושים את זה, אתם אומרים לו זה, והוא קם. ומשהו מאוד מאוד חשוב, אינספייר בייסיק, מאוד מאוד חזק, והלוואי שעוד היו משתמשים בזה. על כל 4 שניות, אתה יכול לצעוק על מישהו, פעמים F, והמישהו הזה יהיה 20% מהיר יותר ויטען מהר יותר ל10 שניות. זה מטורף. ובחלק אני שחקן שמאוד אוהב לעזור לשחקנים אחרים, ולכן אני ממש מתעסק עם זה, ולכן גם אתם צריכים ככה, אתם רואים מישהו, תלחצו עליו F, זה עוזר בכמות אדירה, והלוואי ששחקנים אחרים היו עושים את זה גם. אינספייר בייסיק, ללחוץ עליהם F, וסקנד ווינד, אם כולם היו משתמשים בזה, כל שוד היה מסתיים 50% מהר יותר, וכיוון שיש לכם 20% יותר מהירות מאינספייר, ועוד 30% מהירות יותר מסקנד ווינד אייס. הלוואי שכולם היו משתמשים בזה, אבל מה לעשות. אז עכשיו אנחנו כמעט משנים. אנחנו הולכים לקחת לפי הסדר את כל הסקילים האלה. זה יהיה בשביל השוטגן שלנו. כי אנחנו הולכים להשתמש בשוטגן. למה? זה אחר כך, לא עכשיו. עוד נקודה בסקאבנזר, שזה מאוד חשוב שיהיה. ועכשיו עם 4 נקודות האחרונות שלנו, אנחנו שומעים 9 Live Ace. לצערי הרב, כי שוב פעם, אם היה לנו את אינפימי, היינו יכולים פשוט לקחת אוברקיל, וזה עולה 4 נקודות, ולכן את 4 נקודות ששנו ב9 Lives, היינו שומעים פה. וכיוון שאין לנו אינפימי, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו ניקח 9 Lives. 9 Lives פשוט נותן לכם עוד חיים אחת, וזה מאוד מאוד טוב לרמה הכי קשה, כי יש לכם רק דאון אחד, אבל זה שוב פעם, כי מה לעשות, לא היה לי הרבה. עכשיו, אחרי שעשינו את כל זה, זה הבילד הסופי. ועכשיו, אנחנו הולכים להמשיך. קודם כל, דבר אחרון, טראבל שלכם. קרקון של גנד מאוד מאוד חזק, פשוט קחו את זה, אתם תראו מה זה עושה אחר כך, וזהו. זה בעצם הבילד שלכם, כמו שצריך, בלי נשקים. אנחנו עכשיו הולכים לדבר על נשקים. אוי ואבוי לי, אנחנו כבר 8 דקות רק על החלק הזה, אני פה כי הטלוויזיה שלי פה, שמה, אומייגאד, אנחנו בבעיה רצינית, זה ייקח שנים, אבל מה לעשות.
מקסימום אני אביא את זה וכזה, אני מקווה מאוד שיהיה בסדר, וואו, אני מסקשק מפחד כבר 5, אלוהים ישמור! אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים לטפל בנשקים שלנו. בואו נתחיל קודם כל מהסקנדרי, כי זה הולך להיות קל. עכשיו הולכים לסקנדרי, ביינג ופון. אני לראשונה רציתי להשתמש בג'אדג', מכיוון שזה בין הרובים הכי טובים ואייקוניים שיש במשחק, אבל לצערי הרב, הדבר הספציפי שאנחנו רצינו את הג'אדג' בשביל זה, הוא תחת DLC. וזה שכחתי להגיד, לשחקן חדש כנראה לא יהיה DLC, ולכן אנחנו לא יכולים להשתמש בג'אדג'. אז אנחנו יכולים להשתמש במשהו אחר, שהוא גם כן בין הנשקים הכי טובים שיש במשחק. הקומבקט 40 גרנייד לאנסר הוא רובה מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד טוב. מה שאתם רוצים שאתם קונים, ועכשיו אתם עושים לו קוויפ, וזהו. סיימתם. הנשק הזה, הנשק הזה, כל האוטונומיה שונים לו את האמו-טייפ שלו, שזה DLC, זה נשק מצוין, שהוא משודר ואין יותר. כל משחק, כל לא זה, כל בילד צריך משהו לטפל בשילדס, כי אתה לא יכול לראות דרך השילד שלו, ולכן אתם רואים שילד, אתם משנים לסקנדרי ויורים בו וזהו, נגמר, או שנגמר לכם האמו, ואז אז אתם משתמשים בזה, או רואים הרבה שוטרים, אז אתם משתמשים בזה, ואתם אומרים, לקחנו שוטגן סקילס, זה אומר שנשתמש בשוטגן, אז הגיע הזמן לשמש בשוטגן. משהו מאוד מאוד חשוב, אל תרגישו רע אם אין לכם DLC, בואו תיתנו לי להראות לכם למה. שתי הנשק שאני ממליץ להשתמש זה הפרדיטור טרייפג'. הנשק שבא לפניו ושהוא היה, הוא היה ה-M104. גם כן נשק מאוד מאוד טוב, אבל הפרדיטור הוא הרבה יותר טוב, ובזמן שזה צריך הרבה DLC, זה לא צריך DLC, ולכן זה הרבה יותר טוב. אנחנו לוקחים את הפרדיטור. בנוסף לכך זה מאוד מאוד טוב, מכיוון שזה הנשק הראשון שאתה יכול להשיג, ומבחינת טכנית זה כאילו השוטגן בערך בין הכי טובים שיש במשחק, ואתה משיג אותו מלב 0. רק שתראו כמה שיותר יקר זה פשוט לא אומר כלום. עכשיו אנחנו הולכים, ובניגוד לקומפקט, לפרדיטור, אנחנו יכולים, לנשק האחר אנחנו כן הולכים לעשות איזה מוד. אמוניישן, שלך, או בקסות. אתם רואים שזה גייג' שוטגן פאק, שזה מ-DLC, אבל יש לכם גם 2 בחינם שכל אחד מקבל. So yes. עכשיו לברל, זה מאוד מאוד חשוב. כל הרעיון של להשלים את השיפור שאנחנו הולכים לדבר עוד מעט, הוא בעצם להשיג מה שנקרא קוינס, שפעיל לכם לקנות את הנשקים. איזשהו פעם שיש ביטקוין, שהוא כן, איזשהו קראפט מודיפיקיישן, ויש לכם את זה. עכשיו בברל XT, יש לכם, אתם רואים את זה, זה נראה לי בין הדבר הכי של הבעיה שאין לנו, בגלל שאין לנו DLC, זה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד טוב, אבל מה לעשות שזה DLC ולכן אנחנו לא יכולים להשתמש בו, ולכן לצערי הרב, אנחנו להשתמש במשהו שהוא פחות טוב, אבל הוא עדיין טוב. השארקטיט נזל, שוב פעם לקנות כמו שעשינו, אתם רוצים כמה שפחות אקושי עם שוטגן, למה אנחנו נשביר עוד מעט. שם מה שאתם רוצים, לד קומבו,
כתוב שזה מוד פאק, אבל זה בחינם, הם הביאו את זה לכולם. yes. אני מאוד ממליץ לעשות laser value עד הסוף, כדי שזה יהיה, כדי שתוכלו לראות. secondary site אנחנו עוד מעט נדבר על זה, ואז בסייט עוד פעם נדבר על זה. בסוליד סטוק אנחנו לוקחים את זה מכיוון שזה מביא לנו יותר סטביליטי. כן, פרשה של קוינס, קראפט מודיפיקיישן. עכשיו, בדרך כלל שולגן אתם לא רוצים לעשות לו, אתם רוצים פשוט לעשות לו אי-פייל ולא לכוון. אבל אם אתם רוצים, אז תיקחו הולוגרפיק סייט, זה גם שוב פעם, זה גם זה בחינם, זה עם קוינס, לעשות yes, ואז אחרי זה בסקנדרי סייט זה עולה DLC וזה טיפה יותר טוב, אבל זה לא עולה DLC וזה הרבה יותר טוב, ושוב פעם אתם בוחרים את זה, וזהו, סוים, יש לכם אחלה אקדח בשביל כל הדברים. עכשיו בואו פשוט נעבור על האקדח פעם אחרונה. כמובן. בתקווה שזה לא היה מהיר לכם מדי. ועכשיו, זהו, זה הבילד הסופי שלנו. אני בחרתי להשתמש בשוטגן, מכיוון שיש משפט שהשחקנים הטובים אומרים, New players don't know how to kill caps, שזה אומר ששחקנים חדשים לא יודעים להרוג שוטרים. מהרבה סיבות. חלק מהסיבות זה שאתה צריך לכוון טוב, ושוטגן, לעומת שאר הנשקים, הוא יורה מה שנקרא פלץ. ועוד משחקים אחרים, שכל כדור עושה את הדמג' שלו, פה אם כדור אחד פוגע בשוטר, אז הוא עושה מקסימום דמג'. עכשיו, ואתם פשוט לוקחים את זה וטיפה מכוונים לראש. אם זה בערך לכיוון של הראש, אתם יורים והוא מת. אז אתם מבינים, זה מאוד קל ומאוד יהיה לכם קל לעשות. חלק מהקרבות שאני עשיתי, אני לא מסוגל כל כך להרוג אויבים, כי הנשק שלי מאוד מאוד גרוע בשביל שיהיה לי את יותר מהירות, ולכן רוב הפעמים התפקיד שלכם להרוג ולעשות את זה. הרבה אנשים אמרו לי, הם לא אהבו שאנחנו עושים מראה שכמו אנחנו רוצים להרוג שוטרים. אז הנה, בבקשה, תהרגו שוטרים ויהיה לכם כיף. אז זה הבילד הזה, זה חלק מאוד גדול שהיה מה שטוען, זה היה חלק על הבילד הראשון שהיה שמונה לעצור, ואנחנו הולכים לעשות אינפימי גייד, להסביר לכם איך לעשות אינפימי, ופשוט נראה לכם את השקילס. אני לא הולך להסביר, אני פשוט הולך לקחת וזהו. אם אתם רוצים הסבר, בואו לפה ואני אסביר לכם. אוקיי, עכשיו התחלנו לדבר על סטלט, אבל שוב פעם אני מאוד מאוד לא אוהב סטלט, ולכן אני הולך פשוט לתת לכם את זה אחר כך, אבל קודם כל בואו נשארים את הקטע של הלאוד. עכשיו אתם הולכים שוב פעם אתם הולכים ל-reputation, כן? אתם לוקחים את הראשון, ועכשיו אתם חוזרים לרמה 0. זה לכם. תשוב מה שאתם צריכים בשביל להגיע בחזרה לרמה 100. אני הולך עכשיו לעבור עוד פעם משתמש, ושיש אותו כבר ברמה 100, כדי שאתם נוכל לבוא ולהסביר לכם. אז יאללה, בואו נעשה את זה. אוקיי, עכשיו אנחנו בחזרה ברמה 100, אנחנו כאן. עכשיו בואו נעשה את זה מהר. פאקס, פלאשז, שוט בטון, קומבקס 40,
וזהו. עכשיו אנחנו שוב פעם הולכים ויושבים סקילס. למה? למה זה 112? אני גמור, אני רמה 100, תביא את הנקודות, מה הבעיה של זה? אין לי כוח, אני גמור כבר, אני עייף כבר לעמור כל כך הרבה זמן, מה קרה לזה? מה הבעיה של זה? אוקיי, עכשיו זה עובד, אני מסיים, אני גמור כבר, אני כבר עומד כל כך הרבה זמן, זה כואב לי. עכשיו אני הולך להשאיר לכם, לא הולך להסביר לכם, כי אתם כנראה יודעים מזה שהסברתי מקודם. עכשיו בניגוד לקודם שהייתי צריך להסתכל על זה כזה, עכשיו אני לא צריך להסתכל, כי ברגע שאתה אינפימי אחד, אתה יכול לבחור מה שאתה, אתה יכול לבחור כבר, אין לך בעיה, ואתה יכול לבחור, והרבה יותר קל לבחור את הדברים. אז בואו פשוט נתחיל. שוב פעם. קאבר, מהירות. בואו נדבר על זה. Facts. Jokers. Confident for the extra joker. או שטקר for the healing. Joker. אותו דבר. Quick fix. אנחנו כבר יכולים לקחת מספר רייס בלי זה שאמרנו 2 נקודות. שוב פעם, תיקחו את זה לפי ערך שאני לוקח, כי זה הדרך הכי טובה שאתם עולים ברמות אחרי האינפימי הראשון. עכשיו, שוב פעם, Jack of all trades, skills, drills, עכשיו אנחנו עושים underdog basic, shotgun CQB, close by, ו-overkill ace. ו-overkill basic. כשאתם הורגים עכשיו שוטר, יש לכם 70% extra damage, זה מאוד חזק. shotgun impact בשביל עוד טיפה damage, וסקאבנזר בשביל טיפה של האמו. 1, 2, 3, 4, 5. רואים כמה זה המהיר וכמה זה הקל? אם לא הייתי צריך להסביר, הייתי עושה את זה בשנייה. אם לא הייתי צריך להעביר ככה בשביל להראות לכם, הייתי עושה את זה. אבל מה לעשות? ככה זה. עכשיו, אחרי ששיימנו כל זה, ברוך השם, אנחנו יכולים לעבור לשלב הבא, שהוא סטלט בילד. אני מאוד לא אוהב סטלט, ומאוד אין לי כוח לסטלט וכל הדברים האלה, וזה למה אני פשוט הולך להראות לכם מה להשתמש, וזהו. שוב פעם, סקילס, סטלט, לא, זה סטלט, סטלט, עכשיו סטלט. בואו נתחיל מסקילס. שוב פעם, פשוט מאוד. אני פשוט הולך לקחת, וזהו, כנראה אני לא סובל סטלט. מהירות, basically all of שנובי. שנבין, מהירות, יש לך concealment, all concealment, I value target for the marking, בשביל לכוון יותר, כי I value target נפשל לך לראות, technician, תאר לו שתוכלו לקחת, זה הכפות כאלה שתוכלו לקחת מה שאתם רוצים, Outlet Expert, Resource וטריפ מיין, שזה מאוד טוב לשים אותם בכל מיני מקומות בשביל שתוכלו לראות, כי יש להם סנסור, סטוקהולם סינדרום עוזר טיפה בשביל האחרים, סקנדרי שור בשביל השור השני, קיקסטארטר אייס בשביל טיפה יותר דריסקילס, ויש כמה, היה אחד שנופלים, לא, שתי ראשון בשביל הטיפה אקוסי. עכשיו אנחנו פשוט הולכים לפה, עושים זה, כסף, בכל מקרה, אתם קונים את הג'אד שוטגן, אתם שמים לו פשוט קונסימנט בוסט,
את ה-Silent Killer Suppressor, וזהו, שוטגן מעיף שוטרים, ולכן זה מאוד טוב להשתמש בו. הג'אד זה הנשק הכי טוב להשתמש, כי הוא קטן, שלנג' וכל שאר הדברים, שזה מה שאתם רוצים בעצם. עכשיו פה אין כאלה רפל, פשוט תיקחו כל דבר שיש לו מספיק קונסיינמנט, ותהיו בטוחים שאתם על 3 קונסיינמנט וסיימתם. בדרך כלל בדי באג בשביל לשים, בשביל להיות בטוח, בדי באג קסס בשביל שתוכלו לקחת, מני לא חשוב בסטלט, ארמור שתמיד יהיה עטו פשוט, הפוקט ECM בשביל שנגיד יש לכם איזה קאמרה, יש לכם מצלמה, אתם רוצים לעבור, אתם משתמשים בזה, זה מאוד שימושי. וזהו, זה הסטלט שלכם, רואים 3 דקות עשינו וסיימנו מהר, כי מה לעשות, אני לא סובל סטלט, וסטלט זה לא, פה בלב האמת, אתה בא לשחק בפיילי בשביל הלאוד, לא בשביל הסטלט. אז זהו, זה השתי שלבים. ככה אמור להיות לכם בשלב הראשון, על השלב השני, וזהו. עכשיו, כבר לפני זה יכולתי ללכת לקריירה. לא, בעצם. אוקיי. עכשיו, אחרי ששיימנו את כל זה ודיברנו על הבילדים, בואו נראה לכם, אני ואני כוח בשיט, בקרייר פייג' ש-Claim and Start Assignment, וזה מה שאנחנו הולכים להתחיל לעשות, ללמד וכל זה, וברגע שאנחנו נסיים את הדבר הזה, אנחנו נראה מה נעשה, נעבור לשלב הבא, שאני לא אשפר, כי בואו נניח שאתם, משהו קורה ואתם עוזבים אותי, אני טיפה נקמני, ואם אתם עוזבים אותי אני רוצה שלא תהנו, ולכן פשוט אתם תעזבו, אתם פשוט לא תדעו מה השלב האחרון. אלוהים, אני גמור, אני עייף, ועוד רק שיינו רק את החלק הזה, ויש עוד את החלק שיותר מפחיד, שבו אני מסביר לכם איך סדר את זה, שאני בכלל לא, כי אני לא בן אדם טכני. Oh my fucking god, I'm so fucking tired, my legs so fucking hurt. Oh my god, וזה 5 וכבר 5:30, אין לי זמן בסיט, מה אני עושה? אוי, הרגליים, כמובן, הם לא רואים אותי, כי אני מתחת למיטה, אוי, הרגליים, זה כואב, למה? אוי, אלוהים, יאללה, החלק הבא, איפה השלט? אוקיי, אז אחרי מה שהיה, קודם כל אני רוצה להגיד שזה עכשיו זה, אני משאיר את מה שאני קורא לזה קראש אאוט, אני עושה את זה הרבה פעמים, זה לא היה מתוסרד, לא היה כלום, פשוט מה שאני חושב אני עושה, היה מישהו שאני מאוד אהבתי שקראו לו טופליק, אני הולך להסביר את זה פעם אחרת, הבחור ממש הציל את החיים, והיה שרטון מהשרים הטובים שלו שהוא בא והוא סיפר זה שהוא אין לו כוח לשחק ואין לו כל זה, אבל אני אומר מה הבעיה? אתה יושב ואתה משחק וכל שטות קטנה שיש שאתה חושב אתה אומר, זה הבעיה הכי שאתה עושה, זה מה שאני עושה עכשיו, אז אני משאיר את זה וכל זה, שיהיה מצחיק, שיהיה הומור, שיהיה זה. אני הייתי עכשיו עם אמא שלי, הייתי איתה ביחד, אני נושרת, הייתי חצי שעה, אני חוזר עכשיו לעבוד, מה לעשות. עכשיו אנחנו יכולים לעבור לחלק האחרון. אחרי שעלינו דיברנו על זה, ושהראינו את החלק של המשחק, הגענו לחלק של התקשור. אז לפי מה שאני שמתי לב, שהבעיה של הרבה מאוד אנשים של לדבר, זה פחות המוכנות של לדבר, זה יותר שפשוט אין להם מיקרופון, וגם לי לא היה מיקרופון. שנים שלא היה לי מיקרופון, והיה מלא בעיות, ואני
אני תמיד רציתי לעשות סרטונים וכל זה, ולא עשיתי. חשבתי שזה לא טוב מספיק ולא זה, ואני מאוד מצטער על זה, ומעכשיו אני ממש, כל שטות קטנה שאני עושה, אני מקליט וכל זה. יש לי 2 טרה של סרטונים רק על המחשב שהעברתי, ושעוד מלא בקולנים חיצוניים שיש לי איפשהו פה. וכל זה, ומה שאני משתמש עכשיו, ואתם רואים צד הזה או צד הזה, רגע נכון, אני צריך את הבדיחה הזאת, אני יודע, צד, כן? לא, כן, הפוך, צד הזה, רואים, רגע, כאן, נכון? כן, כאן, רואים כאן, זה, גם לי, משתכל על זה, כאן יש זה, כמובן, פה, רואים? אז גם לי לא היה, לפני זה, לא זוכר מתי, אחרי הרבה מאוד זמן, אני לא צוחק איזה 10 אפליקציות שחיפשתי, שמצאתי ובדקתי, זה גם כן לא כזה טוב, אבל אני מרוצה, אין לי כוח, חשבתי שאולי אני אשב, אבל שאני אשב, ושאני אחשוב, ושאני אמצא, אבל אין לי כוח, אז זה מה שיש. זה מה שאני משתמש בשביל לדבר וכל זה. אז נכון, אין לכם מיקרופון, אבל כנראה טוב, אני לא יכול להראות לכם, כנראה שיש לכם טלפון. אני לא יכול להראות לכם, כי כרגע אני משתמש בטלפון שלי. אז כן, אולי אין לכם מיקרופון, אבל בטוח שיש לכם טלפון, ומכיוון שטלפון, כל המטרה שלו זה לדבר בשיחות, רוב השיקויים שהטלפון שלכם, המיקרופון שלו הוא מספיק טוב, ולכן רוב השיקויים אם לא צריכים שום דבר, רק צריכים טלפון ואפליקציה שתחבר למחשב. אני לא יודע כל כך איך אני אעשה את זה, איך אני אסביר לכם את זה, זה הכי שאני יותר מפחד. אני הולך להשתמש באוזניות הקודמות שלי, בשביל שאני אוכל לדבר וכל זה. אז אני מצטער מאוד אם אתם לא שומעים אותי, אני רוצה שאתם תשמעו אותי מדבר עם זה, שאתם תראו כמה מזעזע זה, ושתבינו כמה זה טוב, ולמה אני לא רציתי לעשות סרטונים, כי אמרתי מי יצפה בזה ככה, אבל אז אמרתי לא אכפת לי, זה בשבילי. ויאללה, בואו ננסה, אני מקווה שאני אצליח. אני הולך פחות להחזיק לכם את היד עכשיו, כי מה לעשות, אני לא יודע בעצמי, ואני אנסה, כאילו, גם אם אני מדבר, בדרך כלל שאני מדבר, ואני כאילו שיש לי תסריט וכאילו זה, אין לי תסריט, אין לי כלום, זה מהראש, מה שקורה קורה. מה הבעיה של זה? זה הכפתור של אוקיי, אז אני מקווה שאתם שומעים אותי, עכשיו אתם לא מסוגלים לראות אותי, מכיוון שאני מחקתי את שתי הדברים מהמחשב ומהטלפון שלי, כדי שאני אוכל להראות לכם וכל זה. לצערי הרב אני לא מסוגל להראות לכם מה אני עושה בטלפון, ואני כן מסוגל להראות לכם מה אני עושה פה. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה ככה, קודם כל אני רק רוצה להגיד שאני מצטער אם אתם לא שומעים אותי טוב, עכשיו אני משתמש עם המיקרופון האחר שהכי השתמשתי, אני מקווה שאתם יכולים עכשיו להבין לפחות למה אני מאוד מאוד לא רציתי להשתמש בזה בסוד שקונים עם זה. בואו נחפש I will come. סליחה, זה גם האתר שאני השתמשתי, כפי שאתם רואים זה הבילד של רק של סטלט, של הבילד של רק של הלאוד, של לפני אינפיניטי, כמו שאמרתי, אני לא צריך, אני זוכר בעל פה את הבילד האחר. עכשיו אתם פותחים מחר חדש, פותחים I will come, פותחים Enter, מחפשים את ה-Download Page, מחכים שזה יטען, אני הולך להיות בטוח שיהיה לכם את הקישור הזה בתיאור הסרטון, בתקווה שזה יעזור. עכשיו תלחצו על Free Download, חכו, שוב פעם, שוב Free Download,
זה להעביר אתכם לשם. אוקיי, זה לא... שוב, אני לא יודע. אוקיי, אז ככה. שוב, אני לא יודע. ננסה. עכשיו יורדים למטה, ותלחצו על דאונלוד. חכו טיפה. דאונלוד for Windows. תעשו סייב, ותחזרו. אז יהיה לי את הקישור הזה, יהיה בקישור הסרטון. פשוט תלחצו על זה. שוב, אני הולך פשוט להראות לכם, בתקווה שזה יעזור, אני לא יודע. אני עושה את זה איתכם. תלחצו על ההגדרות ואז על ה-IV Cam. תעשו כן. תעשו אוקיי. תעשו accept. ואז next. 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 תעשו הכל שיהיה. next. install. חכו. ו-finish ו-run. עכשיו אתם רואים את ה-IV Cam. עכשיו מה שאתם רוצים לקחת, זה אני מצטער שאתם לא רואים, אתם רוצים לקחת את הטלפון שלכם ולקחת את הברקוד ולסרוק את הברקוד הזה. תפתחו את הקישור שהיה, תוודאו שיש לכם אינטרנט לעומתי. שוב, אני מצטער שאתם לא רואים, אבל מה לעשות. עכשיו זה ישלח אתכם להתקנה של האפליקציה. תחצו על התקנה בטלפון. תחכו. עכשיו, לפני שאתם פותחים, אתם רוצים לוודות שיש לכם שגם האינטרנט שלכם מחובה לגמרי. ועכשיו, כי אז אם אתם לא תעשו את זה, אז בעצם הוא ישתמש בווי-פיי וזה יהיה הרבה יותר גרוע מאשר אם זה יהיה חיבור קווי. הרבה ממה שאני השתמשתי בו לא היה את האפשרות לחיבור קווי, ולזה כן יש, ולכן זה מאוד טוב לעומת כל האחרים. עכשיו תפתחו את האפליקציה, תאשרו כל מה שהוא רוצה, ועכשיו אתם רוצים לחבר כבל רגיל של USB או כל דבר שיש לכם, כבל אמיתי במציאות, ולחבר אותו למחשב, איזה כניסה שאתם רוצים, ולטלפון. עכשיו תלחצו תחכו טיפה וזהו, זה שודר. ועכשיו אתם אומנם לא משוגלים לראות אותי שם בזה, כי צריך לעשות את זה קונפיגרציה וכל זה. אתם שומעים אותי אותו דבר מהזה, כי שוב אני צריך לעשות את זה קונפיגרציה, אבל מה לעשות. עכשיו אני אשים את זה במתקן שיש לי פה, ואתם רואים אותי הפוך, אבל זה לא משנה, כי אנחנו פה לא בשביל כמובן, אנחנו פה לא בשביל המצלמה, אנחנו פה בשביל שאתם תוכלו לשמוע. עכשיו אתם שומעים אותי פה, אני אלך להגדרות של ה-OBS, ונשנה את זה נעשה אישור. ועכשיו אתם שומעים אותי, אמורים לפחות לשמוע אותי דרך המייקרוקאם ולא IV Cam ולא דרך האוזניות, שזה מאוד חשוב. ועכשיו אחרי שאתם סיימתם את זה, אתם אמורים כבר לשמוע שאתם שומעים אותי הרבה יותר טוב. עכשיו אתם לא רואים אותי, אבל מה לעשות, אתם לא תראו אותי, אבל מה לעשות. עכשיו אתם רוצים ללכת לסטים, ללכת
למעלה של סטים, פה ללחוץ, ללכת אל ההגדרות, לרדת למטה, ללחוץ על voice, כי יהיו בטוחים שזה וזה, ששתי אלה למטה, ששתי אלה הכי גבוהים, שכאן יש לכם את זה בדיפולט, ותהיו בטוחים עד איזשהו דיפולט, כי יש סיכוי שהוא לא יביא לכם משהו לא טוב, ותרדו למטה ושיהיה ספציפית זה, שהוא סטארט מיקרופון טסט בשביל לבדוק שזה עובד, ויופי, כל הכבוד לכם, סיימתם את זה, עכשיו אתם יכולים לדבר, ככה תראו אותי שיהיה, אתם יכולים עכשיו לדבר, וזהו, וככה אני פשוט אשדר את השיחה ואת הכל, אל תדאגו, אנחנו נשאר ככה בינתיים. אני מקווה שנהנתם ושהכל מוסבר. מקווה, יש לי כבר יום העצמאות שהוא פעם, יש לי כמה שמשחקים בפיילי ואני יום באתי לך עליו ולהם. מקווה שאתם תיכנסו לקבוצה, קישור בקישור הסרטון. אני מצטער נורא שזה היה, בואו פשוט תראו אותי, כמובן, תביא לי כמה, what is your problem? Show me. בכל מקרה, כמובן, קדימה, תעשי לי בושות. אז לפעמים זה עושה בעיות, במיוחד אם אתם רוצים להשתמש בזה ככה. אז אני מקווה שסידרתי לכם את זה, שאתם עכשיו תיכנסו לקבוצה ותדבר ביחד ונשחק ביחד. אתם יודעים עכשיו לשחק באוברקיל, שיהיה לכם עכשיו קל באוברקיל, ושאתם עכשיו מדברים איתי, תדברו איתי בקול כמו שצריך, כמו שרציתי בקבוצה, שזה המטרות הקבוצה. מקווה שנהנתם, בעזרת השם, שנתראה בקריינט, חג עצמאות שמח. אומייגאד, אני צריך עוד עדיין לעשות טיימסטיימס ולעשות את העריכה. וואו, אני גמור, השעה עכשיו 7, המטרה היא להוציא את זה לפני 9, משפר יפה, אני אוהב 9, שיהיה ב9. יאללה, נתראה בפעם הבאה, בעזרת השם, נתראה בקריינט. יום עצמאות שמח וכו'. ביי ביי.